יפן של ערב מלחמת העולם השנייה הייתה המדינה החזקה במזרח אסיה עם שורה ארוכה של כיבושים לקראת הגמוניה מוחלטת במקום. תבוסתה במלחמה לארצות הברית והכיבוש האמריקאי שלה שינו את האופי הפוליטי והחברתי בה כשהיא הייתה למדינה פציפיסטית אולם האיומים הגוברים מצד קוריאה הצפונית וסין במזרח אסיה כולל איום בליסטי ישיר עליה מחייבים אותה בשנים האחרונות לעבור תהליך התעצמנות צבאית תהליך זה עומד בסתירה לחוקה הפציפיסטית שלה ודורש מממשל שינזו אבה לגייס את מירב כוחו הפוליטי. שמי הוא רמי מערוץ סלומנוט, בסרטון זה שמבוסס על הספר יפן מתחמשת לזכור את השינוי הצבאי הפוליטי של יפן. בסוף 1945 יפן הייתה צל חיוור של האימפריה היפנית רק כמה שנים קודם לכן ההפצצות האמריקאיות הנרחבות כולל ההפצצות הגרעיניות הרסו את המדינה והטילו הלם כבד על האוכלוסייה עם התבוסה המרה מיד לאחר מכן היא נכנסה לתקופת כיבוש אמריקאית הכיבוש האמריקאי סייע לה לצמוח כלכלית עם רפורמות נרחבות כשהוא כופה עליה ב-1947 חוקה חדשה סעיף 9 בחוקה הגדיר אותה כמדינה פציפיסטית לחלוטין ללא יכולות צבאיות ולפי סעיף 66 איסור על כל איש צבא לשעבר להשתתף בחיים הפוליטיים וזאת כדי לשנות את האופי הפוליטי והחברתי שלה מקצה לקצה. ב-1954 היו בשטחה מעל 200 אלף חיילים אמריקאים ועד שנות ה-70 שרשרת איי ריוקו הייתה שטח עם ריבונות אמריקאית לפני שהוא עברה ליפנים. באותה שנה הוקמו כוחות ההגנה היפנים שהיו צבא מוגבל מכל בחינה אפשרית ללא יכולת להתעצם או אפילו לקבל החלטות טקטיות ללא אישור מהדרג האזרחי. ההגנה האמריקאית אפשרה למעשה את המצב הזה כשמלחמת קוריאה הדגימה ליפנים עד כמה חזקה תהיה השמירה האמריקאית מפני התפשטות קומונ... להתחזקותה הצבאית. בשנות ה-80, ככל שסין עלתה בכוחה הימי, וארצות הברית דרשה ממנה לחזק את הצי שלה, יפן הפנתה משאבים רבים יותר לחיזוקה הצבאי. אותו עשור התאפיין מבחינה צבאית בהעצמת הצי שלה, כשארצות הברית מספקת לה את הכוחות הקרקעיים משטחה, שבשלב זה מנו פחות מ-80 אלף. ב-1990 תקציב הביטחון שלה כבר היה 37.7 מיליארד דולר השישי בגודלו בעולם והצי היפני היה השני בחוזקו בעולם והחזק ביותר בכל יבשת אסיה בזכות קבלת טכנולוגיה והדרכות ימיות אמריקאיות היא הייתה בעלת עליונות טכנולוגית מוחלטת במזרח אסיה אבל הכניסה למיתון בשנות ה-90 והאי המוכנות שלה להשתתף במלחמת המפרץ לצד ארצות הברית מעבר לשליחת כלי שיט לפינוי מוקשים ימיים בסוף המלחמה גרמו לכוחה הצבאי לרדת בצורה מהירה בעיקר אל מול סין. ב-2010 תקציב הביטחון של יפן היה רק 41 מיליארד דולר לעומת 144 מיליארד של סין. ב-1992 היא תשלח כוח מצומצם בין מספר מאות חיילים לקולומביה כחלק משימת שלום של האו"ם וזאת לאחר דיון פוליטי סוער בתוך יפן ההחלטה הגיעה עם מגבלות רבות לכוח היפני ששמש רק ככוח הומניטרי ולאחר פרשנות של סעיף 9 לצד המיתון הכלכלי אליו נכנסה וההתעצמות הצבאית של סין ב-1993 קוריאה הצפונית פרשה מאמנה למניעת הפצת נשק גרעיני והחלה בפיתוח מערך טילים בליסטי כולל חיזוק חיל הים שלה למרות זאת ממשלת יפן הייתה חלוקה בדעתה האם להגדיל את תקציב הביטחון אל מול המגבלה שסעיף 9 מציב השינוי האמיתי באופי של יפן החל עם היציאה של ממשל בוש למלחמה העולמית בטרור. מאז 2001 יפן שלחה כוחות שלום רבים, שעיקר תפקידם היה הנדסה, סיוע רפואי, שיטור וכדומה, ללא השתתפות בלחימה למשימות שלום של האו"ם ברמת הגולן, מוזמביק, מזרח תימור, האיטי ומקומות נוספים. ב-2004 נשלח כוח יפני לעיראק וזאת כדי לסייע במימוש אינטרס אמריקאי ולאו דווקא תחת חסות האו"ם, היא אף שלחה כוח לפקיסטן לדרישת ארצות הברית שרצתה לראות אותה מחזקת את צבאה ומשתתפת פעילה איתה במשימות צבאיות ברחבי העולם. אלו סיועו לה לקבל ניסיון צבאי, כוח דיפלומטי וגם לאט לאט לקבל משמעות חדשה לסעיף 9 שפורש כל פעם מחדש כדי לאשר משימות כאלו בטענה של הגנה על השלום העולמי. השינוי האמיתי היה בהצטרפותה למשימה של האו"ם ללוחמה נגד פיראטיות קרן המטבע הבינלאומית דיווחה ב-2008 כי באותה שנה היו קרוב ל-300 מקרי פיראטיות בעולם, 60% יותר מבשנה הקודמת, כש-111 מהם הגיעו מחופי סומליה. שנה לאחר מכן היא שלחה כוחות ימיים שפעלו מחופי ג'יבוטי להגנה לספינות שהשתמשו בנתיבי השייט המקומיים. ב-2011 היא כבר הקימה בסיס קבע בג'יבוטי כשמסייעת להגנה מפני פיראטיות גם בדרום מזרח אסיה. לעומת משימות השלום יבשתיות בים היא הפגינה עליונות טכנולוגית ויכולת ארגון מלאה. החל מ-2014 היא החלה למכור נשק לבעלות בריתה, היא הגבירה את האימונים הימיים והסיורים המשותפים עם אוסטרליה, הפיליפינים והודו. ב-2015 היא ערכה עם הודו וארצות הברית תרגיל ימי משותף באוקיינוס ההודי בשם המלאבר, ושנה לאחר מכן הן ערכו את התרגיל בים סין הדרומי נכון ל-2018 יש כבר 11 אלף חיילים יפנים שמשתתפים במשימות שלום והגנה על טבעי הים ברחבי העולם. הבעיה העיקרית הגיעה מבית, כלומר מקוריאה הצפונית וסין. קוריאה הצפונית חתרה בגלוי להשיג נשק גרעיני והשיגה אותו כולל פיתוח וניסויים בליסטיים עם ירי לשטח הימי של יפן. יפן הגבירה את הרכש הימי שלה כולל רכש וייצור של צוללות. היא חיזקה את משפר החופים שלה ופרסה מלך נ"מ בארכיפלג היפני ובייר יוקו ואוקינאווה כולל הגברת פריסת אותוסי הקרב שלה בשטחים שנותנים במחלוקת בינה לבין סין. ב-2010 וב-2013 היא אישרה תוכניות צבאיות לשעת מלחמה וב-2018 הציבה לעצמה תוכנית צבאית חמש שנתית לשיפור יכולותיה הצבאיות. ב-2013 הגבירה את האימונים האמפיביים כשבאפריל 2018 היא ביצעה את תרגיל האמפיבי הראשון מאז מלחמת העולם השנייה. כל התהליך הזה הגיע לצד התנגדות פוליטית גדולה מבית ב-2013 שינזו אבן נאה בפרלמנט היפני על הצורך להפסיק להסתמך על ארצות הברית ולהכין תוכנית למתקפת מנה נגד קוריאה הצפונית הוא ניסה לקדם תוכניות צבאיות אך ב-2015 בעקבות מחאות נרחבות בתוך יפן נגד התהליך הזה נאלץ לצמצם את ההכנות האלו ניסויי הטילים של קוריאה הצפונית ב-2017 גרמו להבנה הציבורית במדינה כי תהליך ההתעצמות הצבאית אכן נדרש והקונצנזוס במדינה הולך ומתקדם בכיוון הזה כשאב מנסה לקדם משאל עם לשינוי סעיף 9. במאי 2017 ובמרץ 2018 הוא נאם על הצורך הזה ועל הצורך לשנות את יפן. למרות סעיף 66 כבר יש נכון ל-2018 190 יוצאי צבא שמשרתים בשירות הציבורי במדינה. בשנתיים האחרונות בעיקר לאחר כניסת ממשל טראמפ לבית הלבן שרק האיץ את מגמת הבדלנות האמריקאית הצורך הזה גבר יפן שקודם לכן הסתמכה על נוכחות צבאית אמריקאית בשטחה או בשטח של קוריאה הדרומית הבחינה כי המצב משתנה בתוך 100 ימים מרגע כניסת טראמפ לבית הלבן הוא ביטל את הסכם הסחר הטרנס-פסיפי שהיה בקידם קודם לכן עם ממשל אובמה וטראמפ חתר לצמצם את הנוכחות הכוחות האמריקאים בשטחה ובשטח קוריאה הדרומית ואף ביטל תרגיל ימי משותף עם קוריאה הדרומית בטענות של חוסר כדאיות כלכלית. הוא אף החל בשיחות סחר מחודשות עם יפן שמטיבות עם ארצות הברית ולא בעלות אופי חופשי מבחינה כלכלית ומסחרית. בנוסף לאלו יפן וממשל אבה תומכים בהמשך הסנקציות והבידוד של קוריאה הצפונית וצופים במתח כשממשל טראמפ וקים ג'ונג און מקיימים שיחות מבחינתם און רק רוצה להרוויח זמן ובסופו של דבר להילחם ביפן כל ההתפתחויות האלו גורמות ליפן לחזק את צבאה ואת הצי שלה היא משתנה מהבחינה הפוליטית לצד השינוי הצבאי ונראה כי למרות ההתנגדויות מבית לשינוי האופי החברתי הקודם שלה זהו שינוי הכרחי אל מול התחרות הגוברת בינה לבין סין וקוריאה הצפונית וחיזוק הבריתות בינה לבין הפיליפינים, אוסטרליה ומדינות לאורך מזרח אסיה יפן חייבת להסתמך יותר על עצמה ולא על האמריקאים בסביבה המשתנה הזאת זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על השינוי הפוליטי צבאי של יפן לאור ההתעצמות הצבאית שלה. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לתמוך בלאומנות, הצטרפו לערוץ כמנויים.